קוראים לי ליטל ואני שמחה לארח אתכם בהדרכה הראשונה שלי להכנת ציפוי וקישול קייק פופס. אז מה אנחנו צריכים כדי להתחיל? קייק פופס שנאפו מראש. מתכונים לקייק פופס אפשר למצוא באתר לובליבק או בקבוצה שלנו בפייסבוק לאפות באהבה. לאלו שמחפשים דרך קלה ומהירה יותר, אפשר להשתמש בתערובת מוכנה לעוגה שניתן להשיג בכל סופר. כדי שנוכל להעמיד את הקייק פופס בצורה הזו או בצורה הזו, אנחנו צריכים מקלות סוכריה. מקלות סוכריה ניתן להשיג בכל חנות מתמחה למוצרי אפייה או חד פעמי, וזה מגיע ארוז בצורה הזו ובכל מיני גדלים. להכנת ציפוי שוקולד חום, אתם יכולים להשתמש בכל שוקולד שאתם אוהבים. שוקולד חלב, שוקולד מריר או שוקולד צמקאו. אני בחרתי היום להשתמש בשוקולד מריר. את השוקולד אני ממיסה בשוקולטר. לאלו שאין שוקולטר אפשר להמיס על בן מריד או במיקרוגל בפולסים קצרים, כדי שהשוקולד לא יישרף לכם. העבודה עם השוקולטר מאוד נוחה מכיוון שהוא שומר על טמפרטורת השוקולד לאורך כל תהליך העבודה. אני אוהבת להתחיל את תהליך ההמסה של השוקולד מראש כשאני אופה את הקייק פופס. חשוב לתת ערבוב לשוקולד תוך כדי ההמסה עד לקבלת ציפוי חלק ויפה. אחרי 20 דקות אתם יכולים לראות שציפוי השוקולד שלנו מוכן לעבודה. אני לוקחת מקל סוכריה וטובלת את הקצה שלו במעט שוקולד. את המקל אני נועצת בקייק פופס, ובשלב הזה אני מכניסה את הקייק פופס למקפיא כדי שהמקל ייצמד טוב טוב לקייק פופס ושהקייק פופס לא יגלוש לנו מהמקל במהלך הציפוי המלא. אני טובלת את הקייק פופס בתוך השוקולד בתנועה סיבובית, כך שציפוי השוקולד יכסה את כל העוגה. אחרי שסיימתי לצפות, אני תופחת קלות, כך שכל שאריות השוקולד ינזלו אל תוך הסיר. השלב הזה חשוב מאוד, מכיוון שאם נוותר עליו, כל שאריות השוקולד ינזלו על המקל, וזה לא ייראה כל כך אסתטי. אפשרות נוספת לציפוי שאני רוצה להראות לכם זה ציפוי קייק פופס ללא מקל. אני מכניסה את הקייק פופס אל תוך הציפוי שוקולד, ובעזרת הכלי הנחמד הזה שמגיע עם השוקולטר, אני בעצם מוציאה את הקייק פופס בצורה כזאת ותופחת קלות. למעשה החור שבכפית מסייע לנו לכך שכל שאריות השוקולד ינזלו אל תוך הסיר. אתם יכולים לראות שלאורך כל תהליך העבודה שלי עם השוקולטר שומר על טמפרטורה מתאימה של השוקולד ויוצר לי עבודה קלה ונוחה עם השוקולד. אחרי שסיימנו לצפות, אפשר לקשט מעל בסוכריות, צבעוניות או כל קישוט שאתם אוהבים. באותה שיטה שהמסתי שוקולד חום, המסתי שוקולד לבן. מאוד חשוב בעבודה עם שוקולטר לערבב את השוקולד תוך כדי המסה. להכנת ציפוי קייק פופס לבן או צבעוני אני אוהבת להשתמש בשוקולד צמקאו. אתם יכולים לראות גם שהוא מתנהג שונה מהציפוי שוקולד חום ושהוא יותר סמיך. אני מוסיפה מעט שמן. השמן גם מדלל את השוקולד וגם נותן לו ברק אחרי שהוא מתקשה. במידה ורוצים ציפוי צבעוני, אני משתמשת בצבע מאכל מיוחד לשוקולד. זו לדוגמה חבילה שרכשתי בחנות מתמחה למוצרי אפייה. מאוד חשוב להוסיף את הצבע מאכל בהדרגה עד שתגיעו לגוון הצבע המתאים. חשוב לערבב טוב טוב את השוקולד
כך שהצבע מאכל ייטמע בשוקולד הלבן. אני רוצה להדגים לכם עכשיו איך אני מצפה את הקייק פופס ומעמידה אותו הפוך ולא עומד כמו סוכריה על מקל. אחרי שציפיתי אותו, אני מניחה את הקייק פופס בצורה הזאת, ובעצם מה שיקרה זה שהבסיס יתפוס צורה שטוחה והקייק פופס יעמוד לנו יפה. טיפ קטן שלי אליכם, סיימתם לקשט ולצפות את הקייק פופס ונשאר לכם עוד שוקולד מומס? אפשרות אחת היא לקחת את הסיר קרמיקה ולאחסן במקרר ולהשתמש בו שוב להעמסה חוזרת. אפשרות נוספת היא לקחת את השוקולד המומס ולמרוח אותו על גבי נייר אפייה. להניח בצד שיתקשה, כמו שעשיתי פה מראש, לחתוך את זה לחתיכות קטנות, פשוט לשבור בצורה כזאת אפילו עם היד, ולאחסן בכלי אטום במקפיא. ויש לכם שוקולד צבעוני להעמסה חוזרת. לשלב הקישוט אנחנו צריכים שקית זילוף חד פעמית. אנחנו גוזרים את החלק העליון של השקית ויוצרים לנו שקית זילוף קטנה ונוחה לשימוש. את השקית זילוף מילאתי בשוקולד מומס, ולפני שאני מתחילה לקשט אני מזלפת מראש ככה בצד על נייר אפייה כדי לראות שהזילוף זורם וחלק. הדוגמה הראשונה שאני רוצה להראות לכם זה דוגמת ה-S. אני קוראת לדוגמת ה-S מכיוון שאני מזלפת מסביב לקייק פופס את האות S באנגלית. אתם יכולים לראות בצורה כזאת. זילפתי S וככה אני חוזרת על אותה פעולה מסביב לכל הקייק פופס. אחרי שזילפתי S מסביב לכל הקייק פופס, אני מזלפת עלים קטנים עם השוקולד. הדוגמה הבאה שאני אראה לכם זה זילוף בצורת ספירלה. אנחנו מתחילים לזלף מהחלק העליון של הקייק פופס ובתנועה סיבובית אנחנו מזלפים מסביב לקייק פופס. ממש בצורה חופשית, לא חייב להיות משהו מדויק. בצורה כזאת. הדוגמה השלישית שאני אראה לכם זה דוגמת הפסים כפי שאתם יכולים לראות בדוגמה הזאת. אני מתחילה לזלף את השוקולד מצד אחד, מלמעלה למטה, ואני מזלפת 3 פסים. בצורה הזאת. ואני מזלפת עוד 3 פסים מהצד הנגדי, מעל. אחד, 2, 3, בצורה הזאת. אם אנחנו רוצים לקשט שיהיה מעניין, אפשר להוסיף מעל סוכריות פנינה, ואנחנו מדביקים אותם בעצם עם השוקולד. סוכריות פנינה יוצרות לנו גימור יפה ומעניין.
אז עד כאן ההדרכה שלנו היום לקישוט וציפוי קייק פופס. אחרי שהקייק פופס שלנו מקושטים ויפים, אפשר להניח אותם על גבי קלקה. אני בחרתי קלקה רגול, שציפיתי אותו במפית נייר, והוספתי סרט אורגנזה. מקווה שנהנתם בהדרכה שלי. אתם מוזמנים לעקוב אחריי בבלוג באתר לובליבק, וגם בדף הפייסבוק שלנו. להתראות!